הממשלה צריכה לקבל חבילה של צעדים, של ארבעה צעדים, שהם ישנו את התודעה. כשאני הייתי שר פנים, קיבלתי בספטמבר 13 תוצאות של פסק דין, שפסל את חוק המסתיינים הראשון, ומה שאני עשיתי, הבאתי חבילה, הקמתי את חולות, התחלתי להוציא מסתננים ממרכזי הערים, הגדלתי את התמריץ הכספי לכל מסתנן שיוצא, התחילה תנועה של אלפים בכמה חודשים שיצאו מהארץ, אם אתם זוכרים, זאת הייתה התקופה האחרונה היחידה, שמי שהפגין היו המסתננים ולא התושבים המקוריים של דרום תל אביב, בכיכר רבין, במקומות אחרים, עשו איזו שביתה וכדומה. עכשיו אפשר לבוא ולעשות במהלך אחד פתיחה מחודשת של מתקן השהייה בחולות שלא היה צריך לסגור אותו.